כעת אני מזמינה את דוקטור רביד דורון מהמחלקה לחינוך ולפסיכולוגיה, מרכז את קורס המצטיינים בפסיכוביולוגיה ומרכז הוראה של הקורס פסיכולוגיה פיזיולוגית. דוקטור דורון יספר לנו כיצד ואיך מתמודדים עם החרדות בטיפול צמחי. שלום, תודה רבה על ההזמנה, ברכות לכל המצטיינים, אני שמח להיות כאן, אני שמח לשמוע על התוכנית הזו, ומכיוון שאני גם אחראי במחלקה לפסיכולוגיה על קורס המצטיינים בפסיכוביולוגיה, אז אני מקווה שבאיזשהו שלב אתם תבואו להיות חלק בקורס הזה. ומה שאני אספר לכם היום זה בעצם מה שעושים במעבדה שלי, או מעבדה שאני עומד בראשה, אנחנו בעצם מנסים לפתח תרופות חדשות לחרדה ולדיכאון על בסיס צמחי מרפא סינים. וזה בעצם יהיה נושא ההרצאה. נתנו לי 20 דקות, שזה כלום. יהיו הרבה גרפים, ואתם מצטיינים, אתם תבינו. ואם לא, אני אשתדל. וננסה לרוץ ככה מדעית, עד כמה שניתן, קדימה. אז נתחיל ככה מבחינת אפידמיולוגיה. הפרעות חרדה זה הפרעות שהופכות להיות שכיחות יותר ויותר, ועל פי ארגון הבריאות העולמי עד שנת 2020 נראה שזה ממש הולכת להיות מגפה, ושנת 2020 זה לא עוד הרבה זמן. ההפרעות שתהיה בהן תחלואה רבה ביותר, סרטן, בעיות לב, והמקום השלישי או הרביעי נמצאות הפרעות חרדה. העולם שלנו מלחיץ. אספתי לכם קצת נתונים מארצות הברית, אז בארצות הברית אפשר לראות שבערך 13.3% מהאוכלוסייה בארצות הברית סובלים מאיזושהי הפרעת חרדה. מבחינת כמויות של אנשים זה 19.1 מיליון. הפרעה של פאניקה 1.7% מהאוכלוסייה בארצות הברית, שזה בערך 2.4 מיליון אנשים. ואני לא אעבור על כל המספרים, אבל תעשו את החישוב כמה מיליונים טובים של אנשים יש רק בארצות הברית שחולים או יש להם איזה שהם הפרעות של חרדה. מבחינת הכסף שהממשל מגלגל, זה משהו כמו 42 מיליארד דולר בשנה מושקע באנשים שיש להם הפרעות חרדה. זה הרבה כסף ומנסים למצוא לזה פתרון ולא כל כך מצליחים. אז זה בארצות הברית, בערך 13 עד 14 מהאוכלוסייה בארצות הברית יש להם הפרעות חרדה. בישראל יש בערך 17% מהאוכלוסייה בישראל שיש להם הפרעות חרדה, בארצות הברית הגדולה 13%, בישראל 17%. ואני רוצה לשאול אתכם, האם נראה לכם שיש סיבה שאנחנו קצת יותר חרדתיים? אז יכול להיות שכן ויכול להיות שלא, אבל אספתי מספר גזרי עיתונות של התקופה האחרונה, וככה נעשה את זה בצורה אינטואיטיבית ונראה אם באמת יש סיבה שאנחנו נהיה חרדתיים. אז הנה, לראשונה מאז תחילת ההסלמה, שתי רקטות פגעו בשכונת מגורים בבאר שבע, אחת מהן במבנה בבית ספר, ואנחנו מכירים את הדברים האלה, והאזור של עוטף עזה, האזור מסוכן, והנה עוד אחד, רקטת קסאם, פגע בבניין מגורים בסדרות, ממד הנמסר, כי במקום מספר נפגעי חרדה. וכשאנחנו רואים את הידיעות האלה, אז אנחנו אומרים, ברוך השם, אף אחד לא נפגע, נכון? זאת אומרת, אין נפגעים. אבל ברגע שאתם רואים את הדבר הזה, במקום יש מספר נפגעי חרדה, אלה בדיוק אותם אנשים שיכול להיות שיפתחו אחר כך פוסט טראומה, ואנחנו נצטרך בסופו של דבר לטפל בהם ולהתמודד איתם. ואפשר לפעמים לקרוא להם לא נפגעי חרדה, יש כאלה שרק לקו בהלם, שאלה אולי פוטנציאלים להיות חרדתיים, ואתם מכירים את כל הניסוחים השונים והמשונים הללו. אז זה באזור הדרום, וכשאנחנו חושבים על אזור הדרום בעוטף עזה, אז לא כדאי כל כך לגור שם, כי יש סיכוי שיפלו עליכם כל מיני כאלה דברים מהשמיים. אז אנחנו אומרים, טוב, אז נעזוב את האזור של הדרום, ניסע לאילת. אילת עיר העושר, בסך הכל כיף וחם ונעים, ושם בטח רקטות לא תגענה. ואז אנחנו רואים שגם רקטות מגיעות לאילת, הנה אתם יכולים לראות את זה כאן, גם לשם הם מגיעים. אז אתם יודעים מה, אזור הדרום הוא אזור מסוכן, אל תגורו שם ואל תיסעו לשם מסוכן. בואו ניסע לצפון, עכשיו הכל פורח ויפה ונחמד, ואז אנחנו חושבים לעלות לצפון, ופתאום אנחנו נזכרים שביום הנכבה כל הסורים באו לבקר אותנו בגדר, ועכשיו כל הסורים גם מתפרעים בתוך סוריה, אז בכלל באזור הצפון לא כדאי להתקרב, ואז לא דרום ולא צפון מסוכן. אז נעזב רגע את הגבולות, נעלה לירושלים, נכון? ירושלים, הבירה, זה המקום הכי בטוח והכי טוב, ואז אנחנו נזכרים שממש לא מזמן הייתה איזה שלג כזה כבד שירד על ירושלים, וכולם נתקעו שם, אף אחד לא יכול לזוז, וגם
ירושלים היא עיר קצת אולי בעייתית ונתקעים שם, אז נשאיר את זה רגע בצד, ואז אנחנו אומרים, טוב, תל אביב, זה פה במרכז, צפון תל אביב, בטיילת, יש אחלה של ים, נלך לטייל בטיילת בצפון תל אביב, ופתאום אנחנו נזכרים שלפני כמה שנים היה רצח בטיילת בצפון תל אביב של אריק קרפ, זיכרונו לברכה, שבאו חבורה ובעצם הרביצו לו למוות, ואז אנחנו רואים גם צפון תל אביב, זה לא טוב, נלך למרכז תל אביב, לטייל שם, ופתאום אנחנו נזכרים בתאונה שהייתה של ליזה איתוני שחצתה את הכביש, הגיע ג'יפ מהר, דרס אותה, ועד היום לא תפסו את הנהגים, גם מרכז תל אביב לא כל כך טוב. טוב, גן העיר, זה אחלה מקום, נכון? ליד העירייה, הכי בטוח. אז ליד העירייה הכי בטוח, פתאום אנחנו נזכרים שגם כאן, ממש לא מזמן, היה אונס בשירותים בגן העיר, וזה גם לא כל כך טוב. אז גם מרכז ולא צפון ולא דרום, נשאר בבית, נכון? נשאר בבית, נסגור את התריסים, נסגור את הבילונות, אף אחד לא יבוא אלינו, וככה אנחנו נהיה בטוחים, ופתאום אנחנו נזכרים במשפחת אושרנקו, זיכרונם לברכה, שהרוצח חיכה להם בתוך הבית וטבח בהם אחד אחד, וזה גם לא טוב. אז לא צפון, לא דרום, לא מזרח, לא מערב, לא בתוך הבית, מה נעשה? ניקח את הכסף, נשקיע אותו בבורסה. בום, הבורסה נופלת. אוקיי? לאן שמסתכלים זה לא טוב. אז בסך הכל כשאנחנו מסתכלים על כל הכיוונים כאן, אפשר להבין שהמדינה שלנו קצת מדינה בלחץ, ומכיוון שהמדינה הזאת היא מדינה מלחיצה, אז יכול להיות שיש פה באמת קצת יותר אנשים חרדתיים, ולכן אנחנו צריכים איזשהו טיפול. מבחינת הסימפטומים של חרדה, אני לא אעבור על כל הסימפטומים, אבל בדרך כלל יש אנשים רעידות ומתח בשרירים וכאב ראש ועצבנות, ואני לא אעבור, זה פשוט מתוך האבחון הפסיכיאטרי, אבל נשאיר את זה רגע בצד. ומה עושים? נגיד שעכשיו אני חרדתי, מה אפשר לתת לי? אז יש כל מיני טיפולים פסיכולוגיים שכרגע אני משאיר אותם בצד, אבל תזכרו שהם קיימים. אני אדבר יותר על הפן התרופתי, מכיוון שאני חוקר מוח, אז אני אדבר יותר על הפן התרופתי מוחי. התרופות שקיימות היום הן בעצם משני סוגים. אנשים שיש להם הפרעות של חרדה מקבלים בדרך כלל תרופות מהמשפחה של הבנזודיאזפינים, שזה סוג של ווליום. והתרופות האלה הן תרופות טובות, הן מרגיעות, אבל הטווח שלהן הוא טווח קצר, ולא נותנים אותן לאורך זמן, כי התרופות האלה גורמות לתלות. אי אפשר לקחת את הווליום לאורך שנים, כי זה גורם לתלות של הגוף. ולכן התרופות הנוספות, אחרי שהבן אדם נרגע ונתנו לו ווליום, מנסים לתחזק אותו באמצעות תרופות שאפשר לתת אותן לאורך זמן, וזה בעצם המשפחה של הפרוזק או הציפרלקס, שהמשפחה הזאת נקראת בשם ה-SSRI. שמעתם על הציפרלקס? אז מה שבעצם עושה ציפרלקס וגם פרוזק, הם מעלים את הרמה של חומר כימי במוח שנקרא סרוטונין, וברגע שהרמה של הסרוטונין עולה, אז זה בסך הכל עוזר לחרדה ולדיכאון, אבל אנחנו מדברים על חרדה, פשוט לקחו את התרופות האלה מהאזור של דיכאון והעבירו אותם לחרדה. אז מי שמקבל ציפרלקס בדרך כלל זה עובד, אבל אצל 50% מהאוכלוסייה ציפרלקס, גם כשאנחנו חרדתיים, לא עובד. ויותר מזה, לציפרלקס ולפרוזק יש תופעות לוואי של השמנה, ירידה בחשק המיני, כאבי ראש, סחרחורות, יובש בפה, כל מיני תופעות לוואי שאנשים מדווחים עליהם, ואין לנו כרגע איזשהו פתרון. ולכן המעבדה שלנו החליטה לנסות ולחשוב, וזה ניסוי או מחקר שהתחיל לפני בערך 4.5 שנים, החלטנו לנסות לחשוב בכיוון אחר ולנסות למצוא תרופה לחרדה סלש דיכאון, שהתרופה הזאת תהיה אחרת ממה שיש היום. ומה שעשינו, אנחנו הלכנו בחשיבה לעולם של הצמחים. הרפואה המסורתית הסינית משתמשת אלפים בשנים בכל מיני צמחים שונים ומשונים. הם אומרים שזה עוזר, ושזה עוזר לכבד וללבלב הסיני וללשון, ואנחנו ברפואה המערבית לא מבינים בזה שום דבר. אבל מה שעשינו, קראנו המון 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 מאמרים על צמחים שהרפואה הסינית משתמשת בהם, ובסופו של דבר הצלחנו ביחד עם מטפלים סינים לדלות 4 צמחים שנראו לנו מעניינים, שיכולים לשמש כטיפול כנגד חרדה, והצמחים שדגמנו הם אלה. הצמח הראשון שהשתמשנו בו זה צמח שנקרא בשם עוזרר, צמח שגדל בארץ כמו תפוח קטן, ביער בן שמן יש אותו ובצפון, אתם יכולים לקטוף, והצמח הזה הוא טעים וחמצמץ, וחשבנו שהוא יכול לעזור לחרדה ולדיכאון, כי הוא עובד כמו הווליום, הוא מרגיע את המוח. צמח שני שהשתמשנו בו זה גרעינים של חיטה.
וגרעינים של חיטה, כל אחד יכול לאכול אותם, ומסתבר שגרעינים של חיטה יש להם גם סגולות מסוימות שהן עוזרות כנגד חרדה. השתמשנו בפקעת של לילי, שזה סוג של בצל, שאפשר גם אותו לאכול, ותמר סיני, שקצת מתוק וחמצמץ, וכל הצמחים האלה, דרך אגב, זה צמחים שהם צמחי אוכל, משרד הבריאות שלנו מאשר את זה, ה-FDA האמריקאי מאשר אותם, ופשוט לקחנו את הצמחים האלה, ותיאורטית אפשר היה להתחיל במחקר, בבני אדם, ללכת לאנשים ולהגיד לכם, תשמעו, יש לי תרופה חדשה, תיקחו אותה, היא תעזור לכם נגד דיכאון, תעשו סלט כזה של כל הצמחים, וזה יעזור. אבל הבעיה במחקרים בבני אדם ברמה הזו, זה שאם אני בא ואומר לכם, יש לי תרופה חדשה, תיקחו אותה, אז יש בעצם אפקט של פלסבו, שאתם מאמינים שאני אומר, אז אתם משתכנעים נעים בזה אוטומטית. ולכן לא היה נכון להתחיל את המחקר הזה בבני אדם, ואז אמרנו, אנחנו לא רוצים להתחיל בבני אדם, אנחנו רוצים לראות באמת אם התרופה עובדת. אז לקחנו את כל הצמחים האלה, הכנו מהם איזושהי אבקה, והלכנו למעבדה, ומי שיש לנו במעבדה, זה לא אנשים, זה אלה. יש לנו הרבה עכברים במעבדה. אז הלכנו לעכברי המעבדה שלנו, ואמרנו, ננסה את התרופה הזו החדשה על עכברי מעבדה. הבעיה שלנו הייתה שעכברי מעבדה, הם בסך הכל החיים שלהם דבש. יש להם אוכל במעבדה, יש להם מים, יש אור, יש זכרים, יש נקבות, אפשר להזדווג, החיים טובים. אז למה שהם יהיו חרדתיים? אז ניסינו באמת לחשוב איך אנחנו הופכים את העכברים הנורמליים שלנו לעכברים חרדתיים. ומה שעשינו, הפעלנו איזושהי מניפולציה שאני לא אעבור עליה עכשיו ברמה המתודולוגית, אבל הפעלנו איזושהי מניפולציה שאנחנו הלחצנו את העכברים בשתי נקודות זמן. הנקודה הראשונה זה ממש אחרי שהם נולדו, והנקודה השנייה זה בגיל ההתבגרות. מסתבר שבגיל ההתבגרות, כשמלחיצים, זה יכול לגרום לחרדה. אני מקווה שהאקדמיה בתיכון לא עשתה לכם את זה, אבל בגיל ההתבגרות, כשמלחיצים, זה יכול לגרום, ובמידה ועושים את זה בצורה נכונה ולאורך זמן, זה באמת יכול לגרום אצל עכברים בכל אופן להפרעות של חרדה. אז באמת זה מה שעשינו, לקחנו עכברים צעירים, בגיל צעיר הלחצנו אותם, אני מתנצל שהמצגת עברה לאנגלית כי כבר עברתי למדע, בסדר? זה כבר מה שאני נותן בכנסים. ובגיל טיפה יותר בוגר, עשינו להם איזושהי הלחצה במשך חודש שלם, מגיל הטינג'ר, גיל ההתבגרות עד גיל הבגרות. כל יום חשפנו אותם לסטרס אחר, פעם אחת הדלקנו להם אור בחדר, פעם שנייה השמענו להם קולות מפחידים, פעם שלישית שמנו אותם בכלוב עם קצת מים. עבדנו על פי פרוטוקול מסודר, שהמציאו אותו איזה גרמני, תחשבו למה. ואחרי חודש של הלחצה כזו, אחרי חודש כזה של הלחצה, העכברים שלנו הפכו להיות, אנחנו קיווינו שהם הפכו להיות לחוצים. עכשיו, איך בודקים האם עכברים לחוצים? כדי לבדוק האם עכברים לחוצים, יש לנו פרדיגמות שלא אנחנו המצאנו, שוב, זה קיים במדע. לקחנו את את העכבר ושמנו אותו בתוך איזשהו מבחן שנקרא בשם מבחן פלסמייז, מבוך פלוס. זה מבוך כזה, כמו שאתם רואים כאן, יש פה זרוע אחת שהיא סגורה וזרוע אחת שהיא פתוחה. שמים את העכבר באמצע של המבוך ונותנים לו ללכת. עכשיו, עכברים בחרדה, לאן לדעתכם ילכו? עכברים חרדתיים ילכו פה לזרוע הסגורה, ישבו שם והם שקשקו לאיזו זו. ועכברים שהם לא בחרדה, הם מטיילו פה בתוך המבוך, כי הם מאוד סקרנים, הם רוצים לראות מה יש פה. אז בעצם לקחנו עכברים שהם, הלחצנו אותם במשך חודש שלם, לעומת עכברי ביקורת שלא נגענו בהם, לא הלחצנו אותם בכלל, ורצינו לראות כמה עכברים יהיו בזרוע הפתוחה. עכברים שהם בזרוע הפתוחה הם פחות חרדתיים, לעומת החרדתיים. והתוצאות כאן לפניכם. ציר ה-Y זה כמה העכבר נמצא בזרוע הפתוחה, והבר הזה בצד שמאל זה בעצם עכברי הביקורת. אז אתם יכולים לראות שעכברי ביקורת שלא הלחסנו אותם, יוצאים הרבה החוצה ובודקים את הזרוע הפתוחה. עכברים שכן הפעלנו להם עליהם את המניפולציה המלחיצה, בקושי יוצאים לזרוע הפתוחה. זאת אומרת, ההלחצה שלנו עובדת. יופי. אז יש לנו עכשיו עכברים לחוצים, מה נעשה איתם? אז מה שאנחנו רוצים לעשות עם העכברים הלחוצים האלה, לטפל בהם, לנסות את התרופה החדשה שלנו. אז לקחנו את התרופה, או לקחנו את העכברים הלחוצים, וטיפלנו בהם בצורה כזו. חלק מהעכברים קיבלו פלסבו,
סתם, מים, זה לא עוזר. חלק מהעכברים קיבלו ציפרלקס, שציפרלקס זה הטיפול נגד חרדה. וחלק מהעכברים קיבלו את התרופה של צמחי המרפא הסינים בשני מינונים, כי לא היה לנו מושג איזה מינון לתת. מינון אחד דומה לציפרלקס, ומינון שני, מינון כפול מהציפרלקס. אז פה אתם יכולים לראות שהיה לנו באמת את המינון כמו הציפרלקס, את המינון כפול מהציפרלקס, והציפרלקס נותנים אותו במינון של 15 מיליגרם לקילוגרם, זה לא כל כך חשוב, בסדר. ועכשיו, אחרי 3 שבועות של טיפול, האם באמת התרופה שלנו הצליחה לעשות את העבודה? אז אנחנו בודקים אותם אחרי 3 שבועות של טיפול. שוב, אנחנו שמים אותם בתוך מבוך הפלוס ובודקים כמה הם יוצאים החוצה. ואתם יכולים לראות שהעכברים שטיפלנו בהם בפלסבו, סתם נתנו להם מים, אתם רואים, הם נשארו חרדתיים, הם בקושי יוצאים החוצה. עכברים שקיבלו ציפרלקס יוצאים הרבה יותר החוצה, זאת אומרת הציפרלקס עובד. ועכברים שקיבלו את התערובת של הצמחים, יוצאים החוצה. תערובת הצמחים או במינון הנמוך או במינון הגבוה, עובדת בדיוק כמו הציפרלקס. אין הבדל בין זה, זה וזה. זאת אומרת, כולם ביחס לביקורת. עד לפה אנחנו ביחד, נכון? אז אחרי שקיבלנו את התוצאות האלה, אמרנו יופי, אבל זה רק התנהגות. מה קורה בביולוגיה? האם עכברים באמת שיוצאים יותר החוצה מבחינה ביולוגית, אפשר לראות שהם פחות לחוצים? אז איך בודקים במדדים ביולוגיים לחץ? אצלנו יש הורמון שנקרא בשם קורטיזול, זה הורמון לחץ. אצל עכברים יש הורמון דומה שנקרא קורטיקוסטרון. קורטיקוסטרון עולה במצבים של לחץ בדם. אז עשינו לעכברים בדיקות דם, לכל העכברים האלה עשינו בדיקות דם ובדקנו את רמות הקורטיקוסטרון שלהם בדם, את הורמון הלחץ. ואתם יכולים לראות שעכברים לחוצים, שטיפלנו בהם סתם בפלסבו, רמות הקורטיקוסטרון שלהם בדם מאוד גבוהות. עכברים שקיבלו ציפרלקס, לצד ימין, רמות הקורטיקוסטרון שלהם בדם פחתו באופן משמעותי. ועכברים שקיבלו את התערובת של הצמחים במינון הגבוה, רמות הקורטיקוסטרון שלהם בדם פחתו באופן משמעותי. אלה שקיבלו את המינון באמצע, לא קיבלנו, קיבלנו כיוון, אבל לא תוצאה מספקת. אז אחרי שבדקנו דם ובדקנו התנהגות, אמרנו עכשיו לבדוק גם מוח. אחד מהאזורים במוח שניזוקים בעקבות לחץ, זה אזור שנקרא בשם היפוקמפוס. שמעתם על האזור הזה? אולי? היפוקמפוס זה האזור במוח שאחראי על זיכרון ולמידה. אנחנו עכשיו נמצאים בקמפוס של האוניברסיטה הפתוחה. קמפוס, המילה קמפוס באה מתוך זיכרון ולמידה, אנחנו מחליפים מידע, זה היפוקמפוס במוח, זה האזור. אז ההיפוקמפוס במוח זה אזור שחשוב לתהליכים של זיכרון ולמידה, ובעקבות מצבים של לחץ הוא ניזוק, הוא נפגע. אתם יכולים לראות כאן דוגמה על איזה מוח של קוף, אז זה קוף שהוא לא בלחץ, אפשר לראות את התאים בהיפוקמפוס, וזה קוף שהוא כן בלחץ, ואתם יכולים לראות שבקושי יש נקודות, כל התאים פה פשוט נהרסו. אז אמרנו נבדוק את ההיפוקמפוס. בתוך ההיפוקמפוס זה אחד מהאזורים היחידים במוח שלאורך כל השנים או לאורך כל החיים מתחדשים בו תאים. ברוב המוח לא מתחדשים תאים, בהיפוקמפוס כן מתחדשים תאים. אז אמרנו נבדוק את ההיפוקמפוס ונראה מה קורה מבחינת התאים בו, האם הוא ניזוק בעקבות לחץ או לא ניזוק בעקבות לחץ. יש איזשהו חומר בהיפוקמפוס שנקרא בשם BDNF. BDNF זה חומר שגורם לצמיחה של תאים במוח. אז כאשר אנחנו בלחץ, ה-BDNF יורד. כשאנחנו מקבלים תרופה נגד לחץ, ה-BDNF עולה, ואז נוצרים תאים במוח. אני ברור? בסדר? אנחנו ביחד? אוקיי, אז עכשיו אנחנו הולכים לראות מה קורה עם ה-BDNF. תזכרו את ה-BDNF, כאילו בכל שיחת סלון אתם אומרים BDNF, זה כאילו מאוד sophisticated, בסדר? אז BDNF. אז בואו רגע נדבר על ה-BDNF, מה קורה בתוך המוח. אז מבחינת ה-BDNF, אנחנו יכולים לראות שהעכברים לחוצים, רמות ה-BDNF שלהם במוח מאוד מאוד נמוכות, כלומר ההיפוקמפוס שלהם לא טוב. עכברים שקיבלו ציפרלקס, רמות ה-BDNF עולות. עכברים שקיבלו את תערובת הצמחים, לא משנה באיזה מינון, רמות ה-BDNF במוח עולות. זאת אומרת, בסך הכל תערובת הצמחים הזו עובדת בדיוק כמו ציפרלקס, עוזרת כנגד חרדה. כמה זמן לוקח לתערובת הזאת לעבוד? דרך אגב, כל מה שהראיתי לכם עכשיו, אתם רואים שרשום פה פלאס 1 2014, זה פורסם לפני שבוע. זה חדש. בסדר? אז תוך כמה זמן העסק הזה עובד? אז העסק הזה עובד, בדקנו גם את זה, ולוקח לתערובת של הצמחים לעבוד במשך 3 שבועות עד שהיא מתחילה לעבוד. בדקנו את זה, אני לא אעבור על הכל, זה פורסם לפני 2 שנים, נשאיר את זה בצד. ואמרנו יופי, יש לנו עכשיו תרופה נגד חרדה. האם התרופה הזאת של הצמחים עוזרת גם כנגד דיכאון? כי הרי פרוזק וציפרלקס עוזרים גם נגד דיכאון. אנחנו חשבנו שיש לנו תרופה לחרדה, אבל בדקנו גם נגד דיכאון, האם זה עובד. אז יש לכם עוד סבלנות, נכון? אני יכול לספר על דיכאון כמה מילים? אז לגבי דיכאון. אז בדקנו באמת איך בודקים עכברים בדיכאון. לא לכעוס עליי, אלה הפרדיגמות. לקחנו עכברים
קבוצה אחרת, הלחצנו אותם במשך חודש שלם, ואחרי חודש שלם שהעכברים לחוצים, טיפלנו בהם במשך שלושה שבועות. ואחרי שלושה שבועות של טיפול, אנחנו רוצים לראות האם העכבר בדיכאון. אז אחד המבחנים שבודקים דיכאון, זה מבחן שנקרא tail suspension. בעצם לוקחים את העכבר ותולים אותו מהזנב לחמש דקות. אבל עם סלוטייפ, לא, אני לא עם שטחן. ככה, עם סלוטייפ. אחר כך מורידים, זה לא כואב. אז תולים אותו מהזנב. עכשיו זה נשמע נורא, אני יודע. אבל בסך הכל אתם צריכים להבין שאדם, עזבו רגע עכבר, אדם בדיכאון, אחד הדברים המאפיינים אותו זה מחשבות אובדניות. הוא רוצה למות, לא טוב לו, הוא רוצה בעצם להתאבד, החיים לא טובים, אוקיי? זה אדם בדיכאון. אז תחשבו על עכבר בדיכאון שאתם תולים אותו מהזנב. בעצם מימשתם לו את המחשבה האובדנית. תליתם אותו, רוצה למות. אז עכבר בדיכאון, תליתם אותו מהזנב, הוא לא זז. כן, הוא מת. לעומת זאת, עכבר נורמלי ששמתם אותו מהזנב למעלה, הוא בעצם עושה הרבה עם הרגליים, רוצה לזוז. אנחנו בודקים כמה העכבר לא זז, את רמת האימוביליות שלו. ככל שהעכבר זז פחות, זה אומר שהוא יותר דיכאוני. בסדר? אז בואו תראו את התוצאות. אז אפשר לראות כאן שהעכברים באמת, שקיבלו פלסבו, שקיבלו סיילין, בקושי זזים מבחינת רמות הדיכאון שלהם, הדיכאון גבוה. עכברים שקיבלו ציפרלקס או עכברים שקיבלו את תערובת הצמחים, זזים הרבה יותר. זאת אומרת, הוצאנו אותם מהמצב הדיכאוני. עשינו את זה בעוד מבחן ששחזרנו את זה ומצאנו את זה, וזה מאמר שהתפרסם לפני חודש. לא לפני שבוע, לפני חודש, זה מאמר אחר. ואחרי שקיבלנו גם את התוצאות האלה ומאוד שמחנו על זה, אז אמרנו, טוב, את זה נשאיר רגע בצד, אמרנו, טוב, יש לנו עד עכשיו תרופה נהדרת שעובדת נגד חרדה סלש דיכאון, אבל יש ציפרלקס. אז תיקחו ציפרלקס. סך הכל היא תרופה הרבה יותר בטוחה, וכדאי לקחת אותה, ואנחנו יודעים אולי שהיא בסדר, אבל לא בדקנו מה היתרון שלנו לעומת הציפרלקס. אז אולי היתרון שלנו לעומת הציפרלקס זה תופעות הלוואי. ואז החלטנו שנלך לבדוק את תופעות הלוואי. תופעות הלוואי של הציפרלקס ושל הפרוזק זה השמנה, ירידה בחשק המיני, יובש בפה, כאבי ראש. כאבי ראש בעכברים, אנחנו לא יודעים לבדוק. יובש בפה קשה קצת יותר, אבל התנהגות מינית זה מאוד פשוט. לוקחים עכבר זכר, שמים אותו עם נקבה ומסתכלים. וזה בעצם מה שהחלטנו לבדוק, התנהגות מינית בעכברים. לקחנו קבוצה, עכשיו אנחנו מדברים על קבוצה שלישית של עכברים, קבוצה של עכברים נאיבים, לא הלחצנו אותם, לא עשינו להם שום דבר. קבוצה אחת קיבלה פלסבו, קבוצה שנייה קיבלה ציפרלקס, קבוצה שלישית קיבלה תערובת של צמחים במשך שלושה שבועות. זה כמו שאני אגיד לכם עכשיו, בואו נעשה ניסוי על עצמנו. קבוצה אחת פה תיקח פלסבו, קבוצה שנייה תיקח ציפרלקס, קבוצה שלישית תיקח תערובת של צמחים, ניפגש בעוד שלושה שבועות ונראה מה מצבנו מבחינת התפקוד המיני, אבל אני מקווה שאנחנו לא לחוצים. אז זה בעצם מה שעשינו, ותראו את התוצאות. אנחנו לא צריכים להיות פה מדענים גדולים. מבחינת התפקוד המיני, ציר ה-Y בודק כמה העכבר הזכר טיפס על העכברה הנקבה. מי הכי פחות טיפס? איזה גרף הכי נמוך? ציפרלקס. וזה עכברים נורמליים. אוקיי? זאת אומרת, נורמליים שנותנים להם ציפרלקס, הוריד את התפקוד המיני באופן משמעותי. אמרנו, אוקיי, אבל הם נורמליים. יכול להיות שעכברים לחוצים, אולי התפקוד המיני שלהם משתפר, אז לקחנו קבוצה נוספת של עכברים. הלחצנו אותם במשך חודש, טיפלנו בהם שלושה שבועות, ובדקנו את התפקוד המיני שלהם, והתוצאות הם אלה. מי הכי נמוך? ציפרלקס. זאת אומרת, הציפרלקס מוריד את ההתנהגות המינית באופן סיגניפיקנטי, וזה לא משנה אם העכברים הם לחוצים או לא לחוצים, תוצאה חזקה בסך הכל. אז אחרי שקיבלנו את הסיפור הזה, אמרנו, טוב, מה המנגנון? איך התערובת הצמחית הזאת עובדת במוח? איך זה בכלל עובד? אז הלכנו ובדקנו כמה אזורי מוח. אחד מאזורי המוח שבדקנו אותם, זה אזור שנמצא באונה הפרונטלית, כאן, באונת המצח, והאזור הזה שנמצא באונת המצח, זה אזור שאנחנו יודעים שציפרלקס עובד בו, ואתם יודעים שמה שציפרלקס עושה, אולי לא, מה שציפרלקס עושה הוא בעצם משאיר את הסרוטונין יותר זמן בסינפסה, או יותר זמן במוח. ואיך בעצם סרוטונין נשאר יותר זמן במוח? כי יש איזשהו חלבון שלוקח את הסרוטונין ומכניס אותו לתוך התאים. לוקח את הסרוטונין, מכניס אותו לתוך התאים. מה שהציפרלקס עושה, הוא חוסם את החלבון הזה. בסדר? אנחנו ביחד?
אז בדקנו בעצם את החלבון שמחזיר את הסרוטונין לתוך התאים במוח באונה הפרונטלית, באונת המצח. ואנחנו יודעים שבאונה המצחית הציפרלקס באמת מוריד את הפעילות של החלבון, והנה אתם יכולים לראות, באונה המצחית הציפרלקס מוריד את פעילות החלבון שמחזיר את הסרוטונין לתוך המוח. זה משהו שאנחנו לא המצאנו, חזרנו על תוצאות קיימות. בדקנו עוד אזור במוח שנקרא היפותלמוס. היפותלמוס זה אזור שאחראי להילחם, לברוח, הישרדות, ושם אנחנו יודעים שציפרלקס בכלל לא עובד. אבל מה שגילינו זה שתערובת הצמחים שלנו, דווקא באזור של ההיפותלמוס, עובדת ומעלה את החלבון שמחזיר את הסרוטונין לתוך התאים. זאת אומרת, מה שאני מנסה להראות לכם כאן, שיכול להיות שהמנגנון המוחי שעובד את תערובת הצמחים, שונה ממנגנון המוחי שהציפרלקס עובד. ומכיוון שזה עובד באזורי מוח אחרים, יכול להיות שיש לנו פחות תופעות לוואי בתערובת של הצמחים, ויותר תופעות לוואי בציפרלקס. יכול להיות שיש לנו פה איזשהו פריצת דרך או איזשהו כיוון חדש, וכרגע אנחנו נמצאים בחקירה של להבין את המנגנון המוחי של תערובת הצמחים הזו. יש לנו עוד הרבה דברים בקנה, אני לא יכול לספר או לעבור על הכל, באתם לפה בסך הכל לא בשבילי. אז אם אני מסכם, אז בסיכומו של דבר, כל מה שרציתי להראות לכם, שיש איזשהו כיוון מעניין של תערובת של צמחים שיכולה לעבוד כמו ציפרלקס, היא טבעית לחלוטין, זה צמחים שהם אוכל, אפשר מחר להעביר אותם לבני אדם, ומכיוון שאפשר מחר להעביר אותם לבני אדם, אז עכשיו אנחנו מתחילים ניסוי קליני, בבני אדם, ואנחנו מקווים שבעוד שנה, אני מניח, או שנתיים, יהיו לנו כבר תוצאות שנוכל באמת לבשר שיש אולי איזושהי פריצת דרך נוספת עם טיפול חדש נגד חרדה שכרגע לא קיים. אני חייב, לפני שאני אומר תודה, להודות לכל הסטודנטים במעבדה שלי, וכל אלה חלקם הם סטודנטים מצטיינים של האוניברסיטה הפתוחה בקורס של המצטיינים של פסיכוביולוגיה. אתם תבואו, נכון? עכשיו? ותודה לכל השותפים ולכל הקרנות שעזרו לי. תודה רבה גם לכם. תודה. מעניין לשמוע הרצאה על חרדות ודיכאון תוך כדי ליווי של הומור, ואני חושבת שאולי הפתרון אולי זה הרבה חוש הומור, ואז בכלל לא מגיעים למצבים של חרדות ודיכאונות. תודה רבה לך, דוקטור דורון.